הגענו לכאן עם מחאה על הרצח של שלושה צעירים שבוצע בגרנדיה שלשום, וקשה מאוד, כי גם אני גם הייתי יכול להיות אחד מהשלושה הללו. המסר שאנחנו רוצים להעביר אותו שאנחנו נגד הכיבוש, גם בקלנדיה וגם ביפו, נגד רצח של אנשים, וגם ביפה וגם בקלנדיה זה אותו עם, וכולנו למען החופש. יאללה, אתה ראית כיבוש? יאללה, בושה, פה זה ארץ ישראל. למי? אני גרה פה, אני גרה פה, ופה זה לא... כן, אני באה מצרפת, כי פה זה ארץ של יהודים פה. אז איך את פה אלף שנים? את אומרת לאנשים שפה המשפחות שלהם כמה דורות, שאת נמצאת פה 12 שנה, את אומרת להם שזה לא... אני אומרת שפה זה ארץ ישראל, זה לא פלסטין פה. אבל הבחורה פה שאמרת לה את זה, המשפחה שלה פה 500 ו-1000 שנה. בסדר. ואת פה 12 שנה ואת אומרת לה שזה לא הארץ שלה. מה אתה חושב על ההפגנה? מה אני אגיד לך? שולי יותר גרוע אבל. זה מה צריך לעשות במגן, זה מרגיע אותך מה שקורה פה. אנחנו לא בסוריה, אנחנו כאן. אבל זה סוריה יותר גרוע מפה. אז הוא אומר שלנו מותר לעשות? מה אנחנו עושים פה? מה יש פה? הרגו שלושה, רצחו שלושה אנשים. מתי? לא שמעתי השבוע. לפני המים. קלנדיה. במלחמת 70. הצבא בא לעשות שם מעצר. והוא עצר מישהו אחד, אבל הוא הרג שלושה פלסטינים. באמת לא ראיתי. לא שמעת את זה? באמת שלא. קראו לזה פעולה שהסתבכה. שמענו משהו, אתמול המדריך שלנו גם סיפר לנו, אנחנו מתנועת נועה מארגנטינה. עכשיו גם שואלים על עצמנו מה הציונות, מה היהדות, מה... הייתם קצת בשטחים? היינו אתמול בדיוק בשטחים, שמענו אותו, גם הצד אחד והצד השני מהסיפור, מההיסטוריה ו... איפה הייתם? חזק, באריאל. איפה בפלסטינים? גם פגשתם? לא, עשינו כאילו סיור כזה עם, עם האלה שגרים שם, ואחרי זה עם שלום עכשיו. שלום עכשיו הם גם ציונים, אבל אז לא ממש פגשתם את הצד השני. הצד השני, לא, הצד אחד וצד השני מהציונים הצד הישראלים. הצד אחד וצד, אוקיי. השבת עולני הכלה, עוד יסבתי לה, עוד ידי. لا نريد بشنا كريم بشنا